רוצה לומר ולספר לי למה, אז אל תשתתק. אם תרצה לרוץ ולקפוץ למעלה, אז אל תתאפק. אל תאמר לי לא, אל תשאל מתי, קדימה דלג מעליי וצא לדרכך אל העולם. כך בתרמילך את ברכת הדרך ואת השמחה, את תפיסת הזמן ומוסר הצדק של המשפחה. לא כולו הוא לא, לא כל כן ודאי, תהיה מאוזן וכדאי לחשוב קצת מהבטן מדי פעם. יום אחד תגיע לגילי ואז תראה, כי הכל מעין משחק, שחק והתגאה בחיים שעשית עד כאן, ותראה את הדרך הזמן. ואני כותב כמו הורה ומורה ונותן עצות בחרוז וקצב כמו משורר. אז תצחק היום ותצחק מחר, היינה שמח ושר ותן את טוב ליבך אל העולם. החוקים אומרים שמה תיתן ומה שתקבל, גם אם לא תמיד תצלח, רק אנא תתבלבל ותסלול את הדרך שלך, ופתאום זה יגיע אל העולם. יום אחד תגיע לגילי ואז תראה, הכל מעין משחק, שחק והתגאה בחיים שעשית עד כאן, ותראה את הדרך לדור.